אם מסתכלים על הסיכום השבועי, לפחות על ההתחלה, אפשר להרגיש שכל הבלגן מאחורינו, אנחנו בדרך להגיע חזרה עתוד אמון, לירח. בואו נסכם את השבוע, בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח, נעבור על החדשות המרכזיות, וכמובן נתכונן לשבוע הבא, שהולך להיות שבוע. מתחילים? אז מה המצב חברים תודה שחזרתם כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות אני מיכה מאמריקה אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים וכרגיל כל מה שתראו כאן הוא דעתי בלבד. הוא אינם נמצא לפעולה הוא אינו ייעוץ פיננסי בואו נצלול פנימה ישירות לסיכום המדדים ככה המדדים סיימו את השבוע ככה לפחות גוגל פייננס מראה לנו. הדאו ג'ונס עולה ב-2% ה-SNP עולה ב-1.96% הנסדק עולה ב-3.35% וה ככה זה נראה, תאמינו או לא. הנסדק מתחילת השנה עלה כבר בכמעט 12%, 11.89, הראסל מדד המניות הקטנות עלה ב-9%. משבר, מיתון, אינפלציה, את הבורס הזה כבר לא מעניין. דווקא שוק הקריפטו בחמישה ימים האחרונים נראה שנרגע קצת, לא זז לשום מקום לפחות בהקשר. של הביטקוין, האתריום אפילו נחלש, אבל גם כאן מתחילת השנה אנחנו באזור ה-39% עלייה של הביטקוין והאתריום 31. בזמן הקלטת סרטון זה, הביטקוין עדיין שומר על 23,000 והאתריום עדיין 1,576, הוא אפילו כבר נגע ב-1,600. אם אנחנו מסתכלים על הסקטורים השונים במהלך השבוע, ככה הם סיימו. שימו לב, הסקטורים ההגנתיים, למטה, ה-health care, utilities ו-stapels, במילים אחרות, התשתיות, הבריאות ו... המוצרי צריכה בסיסיים והדיסקרשנרי מובל על ידי חברה, חברת רכבים מאוד גדולה ואחרות, עולה בשישה אחוזים, אחרי זה קומיוניקיישן, טכנולוגי, בקיצור, הסקטורים החבוטים ביותר ממשיכים להוביל את המדדים ואילו הסקטורים שהובילו את המדדים ב-2022, כרגע האהבה אליהם מתרחקת. אם אנחנו מסתכלים על האינדסטריז עצמם, על התעשיות עצמם, אפשר לראות ש... יש לנו קצת חזרה לקלין אנרג'י, לריטייל, לאינטרנט וכולי, ולס... אפילו ל-Sמי-קונדקטור, זה על אף דוח מאוד בעייתי של אינטל, נדבר עליו עוד מעט, ודווקא הגולד מיינרס יורדים, ה-Aerliines והסולר ממשיך לדשדש, אתם יכולים לראות פה את התעשיות השונות. ואם אנחנו מסתכלים על מפת החום, ככה היא נראית, אתם יכולים לראות את סקטור ה אדום כמעט כולו, סקטור הבריאות, והקונסיומר, המוצרי צריכה בסיסיים גם הוא. לא בדיוק ירוק, כל שאר הסקטורים ירוק בוהק, ממייקרוסופט לגוגל, לאפל, לאמזון, לוויזה, וכמובן לטזלה שעולה השבוע בדו ספרתי חזק מאוד, אחרי הירידות המאוד מאוד קשות שהיא חוותה. כל זה קרה הרבה בגלל דיווחת תוצאות שקרו השבוע, מייקרוסופט דיווחה תוצאות השבוע וכמובן עוד מעט נראה איזה עוד חדשות דיווחה תוצאות, אה, לא... לא מרשימות במיוחד, והמניה שלה אפילו עשתה uh, סיבוב פרסה במהלך הפרי והאפטר אאוארס, כשבסיומם היא מתחילה אדומה, ועדיין מסיימת את השבוע בצורה מאוד מאוד חזקה. לעומתה טסלה בדיווח תוצאות שהשוק מאוד אהב, בעיקר אהב את הפרשנות שאומרת שאין בעיית ביקושים, להפך יש uh, יותר ביקושים מ מ מ לצורך העניין מייצור, ואינטל או אינטל בדיווח תוצאות מאוד מאוד לא טוב. אינטל הולכת אחורה והפער בינה לבין המתחרות רק הולך וגדל, או יותר נכון בין המתחרות לבינה הולך וגדל, ואם משהו שם לא יקרה אה, בצורה מהירה, אינטל יכולה, עשויה וייתכן ותהיה הקודק הבאה. בואו נצלול פנימה לנתונים שהוצגו השבוע, זה GDP, התמ"ג. יוצא עדיין חיובי, אם חיפשנו שני רבעונים שליליים, אולי הם קרו בשנה שעברה, אבל כרגע זה לא הכיוון. ה-PCE, אותו מדד אינפלציה שהפד עוקב אחריו, סיים את דצמבר ב-5%, בירידה, ואפילו ה-core PC, נקרא לזה אינפלציית הליבה, מציגה החלשות של האינפלציה. יכול מאוד להיות שהפד מתקרב לסיום העליות, ואם כבר אנחנו מדברים על אינפלציה, תאמינו או לא, בוונצואלה, כן, כן, וונצואלה, אני אראה לה... אינפלציה נחלשת ל-234 אחוז, נחלשת ל-234 אחוז, אומר שאין מה להחזיק אפילו מחירים כי כל דקה הם משתנים. ג'יי פי מורגן כבר מוריד את ההערכה שלו למיתון, הוא אומר, יכול מאוד להיות שהמיתון בכלל לא יהיה כזה, לא יהיה מיתון במהלך השנה, ומדינות שמתחילות להסתכל איך הן מתנתקות מהפטרו דולר, מהחיבור בין ה... דלק לדולר, הם מדינות כמו רוסיה, ברזיל, הודו, סין ודרום אפריקה שמנסות לייצר מטבע משל עצמן. אינדונזיה מסמלת שהיא הולכת להפסיק את העלאות הריבית וכמובן הבנק הקנדי הוא כבר העלה בפעם האחרונה ב-0.25 ואומר זהו, אני עוצר. חלק מהדברים שכמובן מעודדים את שוק ההון ומאפשרים לו להמשיך לעלות. אם אנחנו מסתכלים על מדינות שמייצרות מטבעות משל עצמם, גם ברזיל וארגנטינה רוצים לייצר מטבע משל עצמם. בקיצור, כל אחד כרגע רוצה להמציא מטבע משל עצמו, אולי חזרנו לתקופת המטבעות הקריפטואים, שכל אחד מציג מטבע משל עצמו, ואם אנחנו מסתכלים על עוד מדינות שחושבות על לעצור את העלאות הריבית, פולין נכנסת גם היא לפעולה. עוד דוח שיצא במהלך השבוע הוא Jobless Claims, בקשת... המשרות או הגשת מועמדות למשרות או דמי אבטלה ואנחנו ממשיכים לראות ירידה מצד אחד עוד שנייה נשמע על מלא מלא פיטורים מצד שני לא רואים את העלייה בג'ובלס קלאמס, הסיבה לזה נעוצה פשוט כי נותנים לכולם כמה חודשים קדימה ואם נותנים כמה חודשים קדימה את הנתון הזה אנחנו נראה רק בדיליי. למה זה חשוב? כי אם הפד מחפש שזה יעלה כלפי מעלה שאנשים יבקשו תעסוקה הוא לא יראה את זה בעיקר כי חברות פיטרו אבל נתנו הודעות מראש. ה-pe של ה-SNP, לכל מי שאומר, הכל עדיין יקר, אני מחכה על הגדר, חברים יקרים, הפי כבר לא יקר של ה-SNP. שימו לב שה-P ב-12 חודשים האחרונים, ל-trailing 12 חודשים האחרונים, עומד על 19.1, שזה מתחת לממוצע של החמש שנים האחרונות, שהוא 22.7, ומתחת לממוצע של העשר שנים האחרונות, שזה 25. אז אם אתם מצפים שנחזור עוד 20 או 30 שנה אחורה, יכול מאוד להיות שזה יקרה, אבל כרגע לא נראה. כל הדברים האלה תדלקו כמובן את כל הנתונים שראיתם תוך כדי, ולכל זה כמובן, Uh, אני רק uh, מעדכן שאנחנו מתקרבים ויכול מאוד להיות שכשאתם תצפו בסרטון הזה אנחנו כבר ב-40 אלף סאבסקרייבר, זה יהיה תלוי רק בכם, ככל שתשתפו תעבירו, תציגו לי יותר אנשים, כי יש עדיין לא מעט אנשים שמספרים, אני בכלל לא מכיר את הערוץ, אז אתם מוזמנים לשתף, לצרף, וכמובן אם אתם חדשים פה, יותר משנשמח שתלחצו על כפתור הסאבסקרייב. יש פה פלייליסט שנקרא האקדמיה של מיכה סטוקס, באקדמיה יש מעל 100 שיעורים בשוק ההון כדי להבין. בשוק ההון ואז להבין שחלק גדול, מסוים מהאנשים שמסתירים את הזהות שלהם בטוויטר או בכל מקום אחר, בעצם מנסים לעבוד עלינו. בואו נתחיל עם חדשות לגבי חברות. חברה ראשונה שנדבר עליה היא אופן AI ומייקרוסופט, מייקרוסופט ואופן AI, בעצם מייקרוסופט משקיעה כעשרה מיליארד דולר בפרויקט השאפתני הזה של אופן AI, של ה-Chat GPT, בקרדיטים לאז'ור ובכלל מנכסת לעצמה מייקרוסופט את כל השיח סביב AI, ככה זה נראה מההודעה הרשמית של מ ובאזפיד קופצת על הרעיון ואומרת, אתם יודעים מה, זה רעיון מצוין, בואו נתחיל לכתוב כתבות בעזרת uh, ChatGPT, המניה שלה בתגובה עולה ב-200 ומשהו אחוז במהלך השבוע, באזפיד, טיקר BZFD, uh, והמנכ״ל שלה אומר שתוכן uh, שיוצר על ידי ChatGPT, או בכלל AI-Powered, הולך להיות חלק מליבת העסקים שלהם. אז אם באזפיד הולכים להמציא מחדש את העיתונות, לכו תדעו, יכול מאוד להיות שכן. בסיילספורס כרגע לא עובר, על פורס לא עוברת תקופה קלה. אקטיביסט נוסף נכנס לפעולה זה אליוט מנג'מנט, שלוקח בעצם בעלות, נתח בסיילספורס ורוצה מקום בדירקטוריון. אבטאר עובר את השני מיליארד דולר הכנסות, תאמינו או לא, גם זה קרה השבוע, מהלך מדהים, יש עוד שני סרטים בדרך. וללא ספק הפרנצ'ייז שדיסני אמרו עליו, אבטאר זה של דיסני, D.I.S, מצליח מעל כל צל של ספק. שנייה לפני שאני מתחיל לדבר על פיטורים, בואו נדבר על גיוסים. צ'יפוטלה עומדת לגייס 15,000 עובדים למסעדות לבוריטו סיזן. מסתבר שבין מרץ למאי יש גידול דרמטי בכמות האנשים שקונים בוריטו. ו... שיפוטלה עומדת לגייס 15 אלף עובדים. יכול מאוד להיות שחלק מהעובדים האלה יגיעו מגזרות שאנחנו לא מאמינים להם, עוד שנייה נראה. וולמרט מעלה את השכר הממוצע. שימו לב שדווקא ה-old school, נקרא לזה מסעדות וריטל, מגייסים מצד שני טק. המספר הזה דרך אגב הוא מעודכן ללפני שישה ימים. יש סיכוי שהמספר הזה גבוה בעוד כמה אלפים, אולי כבר אנחנו מתקרבים ל אלף עובדים שהחברות הודיעו. שהם הולכים לעזוב. אני מזכיר שוב את מה שהסברתי למול הציוץ של ליסה. 75 אלף אנשים הודיעו, בעצם הודיעו ל 75 אלף איש, זה לא אומר ש 75 אלף איש אה, מחפשים עבודה, כי תזכרו, יש דיליי. אה, סליחה, זה אומר שהם מחפשים עבודה, רק זה לא אומר שהם הפסיקו לקבל משכורת. זאת ההגדרה הנכונה. אה, לי אופסף הוא היה גם מראה כמובן את הצ'ארטים, פה המספרים שלו קצת יותר נמוכים, אבל שימו לב לכמות הפיטורים במהלך חודש ינואר. אנחנו עומדים לעבור את נובמבר, שהיה יחסית גבוה. ולשבור uh, את שיא ינואר השחור. טיק טוק מודיעה לעובדים שעובדים מהבית, חבר'ה, אם אתם עובדים מהבית, יש סיכוי שאתם יותר מדי בטיק טוק ואתם כנראה תלכו הביתה. בנק אוף אמריקה מודיע לעובדים, אנחנו לא מגייסים יותר, עוצרים גיוסים, בנקים נכנסים לפעולה, גם הם מפסיקים גיוסים. בקיצור, נראה שכרגע כולם רוכבים על הגל הזה שנקרא לעצור גיוסים, עד כדי כך שחברת דאו, שהיא בכלל חברת כימיקלים, הולכת לצמצם 2,000 עובדים, SAP הולכת לצמצם 3,000 עובדים. בקיצור, הכל באלפים במספרים פסיכיים, שהנתונים עוד לא מראים אותם, בעיקר כי יש פה דיליי, יש פה ליגינג אפקט. והעובדה שאם הפד לא יתייחס לזה שהוא מסתכל על נתונים, נקרא לזה שעוד לא הציגו את, ה... את המספרים האלה, זה בעיה מאוד גדולה, הוא עשוי לשבור את השוק במידה מסוימת. IBM מציגה תוצאות ומודיעה שהיא הולכת לקצץ 3,900 עובדים, פורד עומדת לקצץ 3,200 עובדים במפעל שלה בגרמניה, ובעצם מוכרת אותו ל-BYD, אובר עומדת לצמצם 150 עובדים מחטיבת, ה... נקרא לזה, משלוחי אוויר. וגוגל, אוי, גוגל ממשיכה לשחרר עובדים. המעניין בגוגל זה שהיא משחררת דווקא בסקטורים שאמורים להיות סקטורי, נקרא לזה העתיד שלה, DeepMind, שזה בעצם התשתית מאח... שיכולה להבוא, להיות מאח... כמו המתחרה של ChatGPT, וואי, איזה משפט שנתקע לי, ווומו, וומו זה הפול סלף דרייבינג, הרובוטקסי של אלפאבית של גוגל, אז מזה הם מפטרים, אז מה הם משאירים? את זה שאחרי הלחצן search, זה כבר עובד. בואו נמשיך. גוגל CEO אומר לא רק שאנחנו משחררים אנשים, אנחנו גם עושים פייקאץ, מצמצמים הוצאות שכר לכל הבכירים שלנו. בקיצור, בכלל גוגל כרגע לא בתקופה הכי טובה. 3M, MMM, עומדת לפטר 2,500 עובדים, ואם לא נמאס לכם מכל הפיטורים האלה, 20% מהחברות האמריקאיות מצפות לצמצם כוח אדם. אז כן, זה יגיע לכולם, ולכן... יש גם ערוץ באנגלית, אה איזה חיבור עשיתי, יש גם ערוץ באנגלית, הוא נקרא סטוק טוק וויד מייקה סטוקס. את אותו סיכום שבועי אתם יכולים לראות גם כאן באנגלית, למה? כדי לשמוע, להתרגל, לשמוע יותר אנגלית, כדי להרחיב לעצמנו את האפשרויות, ללמוד יותר, להכיר יותר, להבין יותר וגם לעקוב אחרי אנשים. באנגלית ולאו דווקא רק בעברית, זה יאפשר לנו להכיר יותר ויותר דברים. סטוקטוק ומייקרסטוקס, אתם יותר ממוזמנים להתחיל לעקוב ולהתחיל לצפות בסרטונים גם שם את אותם סיכומים שבויים. ספנות, טוב, הובלה ימית בצלילה מוחלטת, המחירים חזרו אחורה לכמו יוני 2019, כולם שכחו ממשבר שרשרת האספקה, כולם שכחו מכל דבר אחר, יש לי את זה אפילו באופן צבעוני יותר. בקיצור, ספנות במצב לא טוב. גוגל, דיברנו, בנק אוף אמריקה ו-JP מורגן ובנקים אחרים רוצים להתחרות בפייפל, טיקר PYPL, הם הולכים לייצר מעצמם ארנק וירטואלי או ארנק דיגיטלי כדי להתחרות, בגדול יש להם כזה, יש להם תשתית בסיסית של זה, הם הולכים להרחיב אותה עוד יותר, אה, זה ללא ספק יהווה תחרות משמעותית לפייפל. פלנטיר, טיקר PLTR. מתחברת ל... לפא... בעצם מחברת את הפאונדרי שלה למייקרוסופט אזור, מי שלא יודע, הפאונדרי זה בעצם התשתית האנליטית של פלנטיר לגופים רגילים, לא לגופים צבאיים, והחיבור למייקרוסופט אזור, פלוס תחשבו צ'אט ג'י פי טי, פלוס תחשבו, עוד פעם, מייקרוסופט מנסה למצב את הענן שלה להיות הכי חזק, פלנטיר אומרת, אנחנו ה-AI הכי חזק תצטרפו אלינו. מי שראה את הסרטון של אתמול, בנושא, איפה הוא? וידאוז? סרטון של אתמול, ביליתי חודש עם בינה מלאכותית, פלנטיר היא חלק מהחברות שרלוונטיות ל-AI. דרך אגב, אם לא ראיתם, אתם מוזמנים כמובן לצפות בו. אז זו פלנטיר, אנחנו ממשיכים. אתם חושבים שהטרייד שלכם הצליח, לא הצליח? חברים יקרים, זה לא מצליח אפילו לטריידרית הטובה בעולם. ננסי פלוסי קנתה אופציות, כל אופציות, אופציות כל, זה הגדרה יותר טובה. ברובלוק, סטיקר rblx, והאופציות... לא גלגלה אותם, לא עשתה איתם כלום, נתנה להם לפו, לפוג, ובעצם השווי שלהם ירד לטמיון. אז תאמינו או לא, גם לנאנסי פלוסי זה קורה. ממשיכים. אמזון, טיקר AMZN, מדווחת השבוע, נדבר עוד מעט על המדווחות השבוע. משיקה, מנוי לבית מרקחת. תחשבו שאם אתם כל שבוע, חודש, לא משנה, קונים את אותה תרופה. למה שלא יהיה לכם מנוי? למה שלא תשלמו חמישה דולר בחודש אם אתם לקוחות פריים ותקבלו? אמזון חושבים שזה רעיון מצוין, אנחנו נראה את זה בתוצאות, אני בטוח שהם יישאלו על זה בתוצאות הרבעוניות שיקרה השבוע. גוגל השבוע נתבעת על ידי הרשות להגבלים עסקיים בגין העובדה שהיא משתמשת בכוחה המונופוליסטית. צריך לומר שיש הרבה מאוד דיונים סביב גוגל וה-DOJ, uh, משרד המשפטים, זו התגובה של גוגל כמובן, אתם מגזימים, טטי התביעה כנראה כנגד גוגל היא תביעה רחבה מדי, שקשה מאוד להוכיח אותה. דרך אגב, יותר מזה, אפשר יותר בקלות להוכיח שהתביעה היא לא נכונה. כי בעצם הם לא תובעים אותם על מנוע חיפוש, הם תובעים אותם על שוק הפרסום. אבל כשמסתכלים על שוק הפרסום, לגוגל אין יותר מ-25% ושוק הפרסום מתחלק להרבה יותר שחקנים וכולי. כך שהתביעה היא תביעה מאוד uh, uh, מורכבת להוכחה, וכנראה uh, מצביעה גם על העובדה שמשרד המשפטים בעיקר מנסה ללכת לחברות הביג טק ולנסות להחליש אות עם טיעונים כאלה ואחרים, אם היו תובעים אותם על הסרצ' כנראה להם יותר סיכוי, אבל לא שאלו אף אחד, אז ככה אנחנו מתקדמים. שופיפיי, טיקר SHOP עם שבוע מצוין, בעקבות הורדת, אה, בעקבות סליחה, העלאת המחיר למנויים שלה. שופיפיי, המובילה בתחום האי-קומרס, המובילה בתחום החנויות האינטרנטיות שאפשר בקלות להקים אה, ולמכור דרכם, ועם מנוי ב-33 דולר במקום 25 אם אני לא טועה, זה כנראה לא מה שישבור, כי אם כל הרווח היה 10 דולר. כנראה לא שווה להחזיק, שופיפיי בתגובה כמובן עולה ופורצת בצורה משמעותית במהלך השבוע. כמובן לאורך הסיכום השבועי הזה אני לא מראה לכם את הגרפים כי... כי אנחנו רואים את הגרפים כל הזמן, לאורך כל השבוע, בלייבים, בסרטונים, ולמי שלא קיבל התראות אני רגע רוצה להזכיר, סרטון בוקר ב-6 בבוקר, לייב פתיחה ב-4 ו-14 אחר הצהריים, סרטון 6 בערב, לייב סיום ב-10.40, יש מספיק תוכן, לזה תוסיפו קהילה שיש לה לייבים משל עצמה. בקיצור, בסיכום השבועי אנחנו ממעטים בגרפים, יותר מתמקדים במה קרה מאחורי הקלעים. אפל ודיסני, כן, האי מאבטאר, מדברים על להכניס קונטנט לאותם משקפי ה-Ougmented reality, המציאות המדומה או ה-Virtual reality, המציאות הווירטואלית, כי בעצם לייצר מוצר בלי שיש לו שוק או בלי שיש לו use case זה הרבה יותר בעייתי. Uh, השבוע בין כל הדברים שיקרו אולי הייתי צריך להזיז את זה למה יקרה השבוע, אופק נפגשים לדבר על אספקת uh, uh, הדלק, לא הולכים לעשות שינויים גדולים מדי, ספוטיפיי מקצצת את 6% מהעובדים, לא ברור למה זה הגיע לפה, זה צריך להיות באזור הפיטורים, נדבר על זה עוד מעט, והנה השיפינג, גם זה, זה הציור שחיפשתי לכם לשיפינג, קוסט, משהו קרה פה לחוצצים. דיברנו על הקהילה, דיברנו על הלייבים, כן, הכל קורה פה בקהילה, יש לנו, עמו, יש לנו עמודי חדשות, ויש שאלות, כמו שאתם רואים, יש פה שלושה אנשים שמחכים לתשובה ממני, ויש פה סטאפים, ויש פה התראות, ויש פה כל מה שאתם צריכים כדי להצליח, ראשון לפברואר קורה השבוע, אתם מוזמנים להצטרף בתחילת החודש כדי ליהנות לפחות מחודש מלא. גם זה קרה השבוע, תאמינו או לא, בפתיחת המסחר, תשע וחצי בבוקר, 251 מניות נעצרו למסחר, כי משהו קרה. כל מי שעקב אחרי הסרטונים השבוע אפילו העליתי, סרטון שמתאר בדיוק מה קרה, בואו נראה איפה הסרטון, בבקשה, מה קרה ל-251 מני אם אתם יכולים לראות את המחשבים פה ברקע מאחורה, יש שם הסבר, יש תשובה, התשובה היא יחסית פשוטה. מישהו שכח לנתק את, ה... את הזרם, או מישהו לחלופין לא הפסיק להריץ איזה תוכנה, אבל בסופו של דבר הנזק שנגרם הוא שהרבה סטופלוסים קפצו, מצד שני הרבה קניות נעשו, יש מניות שימחקו את הקניות. בקיצור, הבלגן הזה הוא בלגן מאוד מאוד משמעותי. נמשיכים. טוב, דיברנו על זה, מישהו שכח לכבות. אמרנו אינפלציה? גם שר הכלכלה הגרמני אומר, חבר'ה, אני לא רואה מיתון. לא רואה מיתון מול העיניים, הרבה תרם לזה שהוא לא רואה מיתון לעיניים, העובדה שאירופה, איך נגיד זה ככה, הייתה חמה, הייתה חמה במהלך החורף, לא היה צריך להתנעד שורל גז, לפחות נכון להרגע, אני מדבר בסואר, מקליט את הסרטון הזה בסוף ינואר, לא הייתה צריכת הגז הטבעי, לא הייתה צריכת הגז הטבעי, השפעת עליית המחיר שלו, פחות השפיעה, פחות השפיעה, פחות אינפלציה, פחות אינפלציה, אין מיתון, הבנתם לבד. זה כבר ראינו מקר. הסינים אול אינה לפתוח את הכל מחדש, וההשפעה של זה זה שמקאו נפתחת והתיירות בה בשיא. שברון מעוררת סערה, טיקר CVX מעוררת סערה, למה? כי היא מכריזה שהיא לוקרה, היא הולכת לצמצם 20% מהמניות שיש לצפות, והיא עושה את זה על ידי בייבק. ממשל, ביידן מאוד כועס על האירוע הזה, הוא אומר, אתם לא משקיעים בדלק, אתם לא עוזרים למדינה להתקדם, אתם רק משקיעים בעצמכם כחברה ציבורית. זו חברה ציבורית, בשביל זה היא קיימת, בשביל להביא רווח לבעלי המניות, לא בשביל להיות חברה ממשלתית. ביידן מאוד כועס, הממשל של ביידן מאוד כועס על זה, בפועל, אוקיי, okay. ממשיכים. דרך אגב, כדי להבין למה זה אוקיי, okay, ממשיכים, כי הממשל החליט שהוא רוצה להתנתק מחברות הדלק, הוא בעצם הכריז עליהם כחברות שלא כדאי להשקיע בהם, אז אתה לא יכול לבוא ויפה. הינדנבורג, גוף המחקר, נקרא לו גוף מחקר השורט, גוף מחקר שהרבה פעמים כשהוא מוציא מחקרים זה לטובת שורט, פותח שורט מאוד גדול על כל עסקיו של עדני, אירוע שמעורר הרבה מאוד סערות בעיקר בגלל העובדה שעדני הוא האיש השלישי באושרו בעולם, וזה גורם לו לנזק אדיר של עשרות מיליארדי דולרים של ירידה בשווי הנכסים שלו או המניות שלו בבורסות השונות בעולם. Uh, אני כמובן אין לי מושג להגיד אם זה נכון או לא, אני רק יודע להגיד שהוא הפסיד בין 30 ל-50 מיליארד דולר רק בימים האחרונים, מזה שאנשים מכרו, המניות שלו ירדו ב-20-30 אחוז, כל מי שבוולסט יודע שזה קורה באורך פלא כל יום לחברות, אבל בסדר. בית באזן ביון, נעצרה למסחר. כרגע החברה מודיעה לספקים שאין לה כסף לשלם, למילים אחרות היא כפסע לפני פשיטת רגל, ואם הפשיטת רגל הזאת תקרה או לא, אנחנו לא יודעים, אנחנו כן יודעים להגיד שהבורסה בשלב הזה מזהירה את כולם, תיזהרו, אל תשקיעו את כספיכם בבית בת'נביון, כי יש סיכוי שלא תקבלו את הכסף בחזרה. אובר מודיעה שבניו יורק ב-2030 ובעוד ערים לא יהיו יותר רכבים שהם לא חשמליים, בשורה מעולה ליצרניות הרכב, שעוד שנייה, נדבר על אחת מהן, כי בעצם זה אומר... שעשרות אם לא מאות אלפי רכבים יהפכו להיות חשמליים, וזה כמובן ישפיע על עוד ועוד ערים ועל עוד מאוד קניות. ובכלל, אם אתם שוקלים לקנות רכב חדש, תזכרו שרכב שהוא לא חשמלי, יש לו תאריך תפוגה מאוד ברור. זה אומר שבשלב מסוים, כשאנשים לא יקנו יותר רכבים רגילים, הרכב שלכם כבר לא ישווה אפילו את ירידת הערך הרגילה, כי בעצם אף אחד לא ירצה לקנות אותו. אז תשקלו את זה טוב-טוב, שוב, אני לא יועץ רכבים, תקנו מה שאתם רוצים. חברו את כל הנקודות ביחד. לוסיד במהלך יום שישי, שישי טסה לחלל, עלתה בכמעט 100%, אני רוצה רגע להראות לכם את הגרף שלה, לא תכננתי להראות אותה, אבל בואו נראה אותו, פייננס, גוגל, לוסיד, L-CID, מתוך שמועה שרצה ברשתות, שהחברה הסעודית הולכת בעצם להכניס אותה להיות פרטית ולא ציבורית. המניה, שימו לב, עלתה מ-9.25, כל הדרך למחיר. איזה מחיר? 9 ועוד 8, 17 דולר, עלייה של 92 אחוז. ואז הודיעו לכולם, כנסו, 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 ונחשו מה קרה למניות. נכון, כרגיל, כמו כל מניות, ההייפ, כמו שהיא עולה, ככה היא צוללת. מסיימת המסחר בעלייה רק של 43 אחוז, וכל העלייה הזאת נגרמת, תאמינו או לא, על בסיס שמועה, שמועה שהסעודים הולכים לקנות את המניות. אין לזה שום אישור. דרך אגב, יכול מאוד להיות שזה נכון? לא יודע. אבל זו שמועה שאין לה אישור, שמועה שהגיעה מגורם אחד, גרמה למניה לטוס, כמובן חלק מזה זה שורט סקוויז, גמא סקוויז, תקראו לכל הסקוויזים האפשריים. טסלה שדיווחה תוצאות השבוע, אבל אני לא אתעכב על דיווח התוצאות של טסלה, כי יש על זה סרטון בערוץ, כמו שאתם יודעים. מגדילה את ההשקעה שלה בנבדה, ומקימה בעצם את המפעל לייצור סדרתי הראשון של טסלה לסמי, לסמי טריילרס. שוק שלא אמור להיות כזה גדול, אבל הרווחיות מכל רכב כזה היא בין מאחורי הקלעים לבין לפני הקלעים, מאחורי הקלעים כמובן ממשל, סליחה, הפרנט, ממשל ביידן כמובן נגד טזלה ונגד מאסק וכל הדברים הרגילים. מאחורי הקלעים במהלך השבוע, אחרי דיווח התוצאות ביום חמישי או שישי, מאסק פוגש את בכירי הממשל והם מדברים על רכב החשמליים וכולי, כי לכולם ברור בסופו של דבר שבין להגיד במסיבות עיתונאים איגוד עובדים, איגוד עובדים כי אנחנו צריכים אותם להצבעה, לבין להניע את המהפכה. אתם יודעים כבר לבד איפה דעתי. אז אלה היו כל חדשות השבוע, תאמינו או לא, איזה שבוע. בואו נצלול לשבוע הבא. שבוע הבא, האמת, אפשר להתחיל בהרבה מאוד כיוונים. בואו נתחיל במי מדווחות. סימנתי באדום את מי יעניינו אותי. יום שני בבוקר סופה, יום שני אחר הצהריים, יהיו לייבים, גם פתיחה, גם סיום, כל השבוע. סופה בבוקר, NXP, יצרנית השבבים וווירל פול. ביום שני בסיום המסחר, אבל יום שני הוא רק הכנה לשלישי, בשלישי נגידי הפד מתכנסים, ואנחנו מוכנים לאקסון מוביל, UPS, GM, פייזר, קטרפילר, מק, מקדונלדס, ספוטיפיי, וכמובן עוד יום עמוס מאוד בדיווחים. AMD שנשמע הכי למול אינטל, סנפצ'ט, אמג'ן, מנדלייז ומאץ' גרופ הם ביום שלישי. רביעי הוא היום הגדול של מטה, אם מדווחת אמנם אחר הצהריים או בסיום המסחר, לילה שלכם, פלטון יומנה מדווחות בבוקר ויום חמישי. יום חמישי הוא יום השיא של השבוע, עוד שנייה לפניו ביום רביעי, בשתיים בצהריים של ארה״ב, תשע בערב של ישראל, אנחנו נהיה בלייב מיוחד, שבו אנחנו נדבר, או יותר נכון, נקבל את... נתוני הריבית, נשמע אותם, נשמע את ג'רום פאואל, נתרגם תוך כדי, אתם כבר מכירים את הלייבים האלה ומיד אחרי זה נתחבר לדיווח התוצאות של מטא, וביום חמישי. אחרי כל זה, קונגוף פיליפס, אילי לילי ואסטי לאודר, הסיבה שאסטי לאודר מסומנת כדי לשמוע מה קורה בסין, מה קורה לצרכן הסיני, ובערב. קרב ענקיות כזה מזמן לא נראה, כן כן, אין מתאים יותר מהפאב שמדבר, ידברו הענקיות לפנינו. אמזון אפל אלפאבית שזה גוגל, פורד, קוואלקום, סטארבקס, אתם יודעים זה מצחיק שאנחנו אפילו לא מציינים את U.S. סטילס וגיליאד ואחרות, כי זה כזה מטורף, ויום שישי סיגנה. מה עוד קורה השבוע לכאורה? שבוע רגוע, אבל אם גוללים כלפי מטה. שימו לב מה קורה ביום רביעי, ב... שתיים באחר הצהריים, כבר דיברנו על זה תשע בערב, הפד נותן לנו את האינטרסט רייט, כמה הוא הולך לעלות הריבית היא כמובן של 0.25. אבל, ויש פה אבל מאוד גדול, לא מן הנמנע שלאור העליות שראינו ומיד נדבר עליהן, הפד יחליט להתפרע ולהגיד, אתם יודעים מה, אני מעלה בחצי אחוז, כי אתם משתוללים בשוק, אתם עוד פעם לא הבנתם שאני רוצה לשבור את השוק. לצד הרצון לשבור את השוק, עלות החוב האמריקאית נהייתה כבר כל כך יקרה שהפד לא באמת יכול לעלות כל כך הרבה את הריבית, אבל נו תנו לו להרגיש שהוא יכול. יש כמובן Unemployment ו-Jobless Claims במהלך השבוע, אבל פומק ודיווחים זה הדבר המרכזי. בואו נדבר על זה. פרצנו או לא פרצנו? אז השאלה הזו, אני חושב שהתשובה היא ברורה. פרצנו. בואו נשים את זה בקווים. פרצנו. בואו נשים את זה בנרות. פרצנו, למי שלא יודע למה זה פרצנו, יש לנו קו שיאים יורדים, יש לנו פה את הנרות האלה שנמצאים מעל, אם אנחנו מוסיפים ממוצע 200 שעקבנו אחריו כל הזמן, שימו לב, אנחנו כבר כמה ימים מעל ממוצע 200. ועכשיו נשאלת השאלה האם הפריצה הזאת היא אמיתית או לא. לשאלה הזאת אין באמת תשובה לאף אחד. מה זאת אומרת אין תשובה לאף אחד? איך זה יכול להיות? כי לכאורה, לא לכאורה. כי באמת פרצנו, סיכום שבועי חלק ב', אנחנו ננתח לעומק את הנר המאוד מיוחד שיש לנו פה ביום שישי, נדבר על הווליום, נדבר על כל הדברים. בהינתן ופרצנו, מה הרמות שאנחנו צריכים להסתכל עליהן? קודם כל בהינתן ופרצנו, יש סיכוי שנגיע לאזור ה-4,200, אולי אפילו ל-4,300, כמובן, הכל ייעשה בגלים, זה לא יקרה ישירות. יש דברים מעודדים, יש דברים פחות מעודדים ברמה הטכנית, ואני מסתכל כרגע אך ורק ברמה הטכנית. לצד כל מה שתיארתי כרגע, כיוון שהשבוע יש גם FOMC, ויש גם דיווחי תוצאות של החברות הגדולות ביותר, לא מן הנמנע שהשבוע דווקא נחכה פה באזור כדי לראות מה היו התוצאות, ורק אז תהיה הכרעה. אז האם פרצנו את הקו? פרצנו. האם לפריצה הזאת היה עוצמה? היה עוצמה, תסתכלו את נפח המסחר. אבל זה לא אומר, כמו הרבה דברים בשוק ההון, שזה סופי, ומפה רק עולים. כי 2020 עדיין לא כאן. אנחנו עדיין ב-2023. נכון, פתיחת ינואר מדהימה, ואם זה יימשך ככה, חמישה ימים הראשונים היו ירוקים, שבוע ראשון היה ירוק, ויש סיכוי שהחודש, חודש, יהיה ירוק. אם כל זה יקרה, אני מזכיר לכולם שהסטטיסטיקה לצידנו, זה אומר שה-2023 הולכת להיות שנה נפלאה. אז כרגיל, חברים, אני מקווה שנהנתם מהסיכום השבועי, אני מקווה שנהנתם מהמעבר על החדשות וההכנה לשבוע הבא. הולך להיות שבוע מאוד מאוד דרמטי. גם חברות גדולות מאוד מדווחות, גם... ה-FOMC, ישיבת הנגידים מתכנסת ומודיעה על ריבית ובעיקר מספרת מה היא חושבת על העתיד. כי רק להגיד על הריבית זה לא מעניין. מה היא חושבת על העתיד? האם היא מתכוונת לעצור? האם היא רואה דרך שהיא עוצרת או ממשיכה ולא מעניינת כלום? האם היא מזהה את אותם נתונים כלכליים שכולנו מזהים? ואחרי שאמרתי את כל זה, אם עכשיו תעברו לערוץ באנגלית, תשמעו אותי אומרת אותו דבר באנגלית שזה הרבה יותר מסובך. אז אם נהניתם מה שראיתם, אני מנהל שאשמח תפרגנו בלייק, כמובן תשתפו ות כי זאת הדרך היחידה שלנו להבין מה קורה ולדעת לעקוב אחרי האנשים הנכונים במקומות הנכונים. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, תודה רבה, יאללה ביי.